עדות הדס קליין קושרת היום את ראש הממשלה לשעבר נתניהו למתנות ותכשיטים שקיבלה רעייתו בידיעתו. האם איחוד כחול לבן ותקווה חדשה הוא המפץ הפוליטי שישנה את המשחק? והמזוודות שלכם בנמל התעופה, איך נוסעים מתארגנים לעזור לחבריהם? עדות דרמטית היום של הדס קליין תחת הבטחה כבדה בבית המשפט. היום היא קושרת את ראש הממשלה לשעבר נתניהו למתנות ולתכשיטים בהיקפים של עשרות אלפי דולרים שקיבלה רעייתו, לדבריה, בידיעתו של נתניהו. איתנו מבית המשפט כתב מעריב מתן וסרמן עם עוד יום מלא פעילויות ועורך הדין קובי סודרי שייתן לנו פרשנות משפטית עוד מעט. מתן, קח אותנו אל העדות היום בבית המשפט, איך זה נראה ואיך זה נשמע. צהריים טובים יעקב לך ולצופים. היום למעשה הייתה עדות מעט יותר קצרה, סיימנו סביב השעה 12:30. מדובר היה ביום האחרון של העדות הראשית של קליין, שאותה ניהל עורך הדין אלון גילדין מהפרקליטות. יש איזושהי חזרה למעשה או איזשהו סיכום גם על דברים שנאמרו ביומיים הקודמים, וגם למעשה קליין ממשיכה לקשור, כמו שציינת וציינת נכון, את הקשר שבין אותם מתנות שניתנו לרעיית ראש הממשלה לשעבר שרה, והדברים נעשו למעשה לפי אמירתה, גם בידיעה של ביבי, ואפילו באישורו של בנימין נתניהו, וכן עכשיו, הלאה. עכשיו, היום אנחנו חרגנו מסיגרים ושמפניה, עברנו לדברים קצת יותר כבדים. במה מדובר, מתן? נכון, גם נושא הסיגריות והסיגרים השמפיינות כמובן חזר גם היום, אבל בין היתר למשל דובר על אותה פרשה שהתגלגלה והפכה להיות סוג של אולי פרשה חדשה, אותה פרשה בתוך תיק כלב, וזה הנושא של אותו תכשיט בעשרות אלפי דולרים, שהתווסף בסופו של דבר יחד עם עדים נוספים, ורצון ככה לשלב אותו בתוך כתב האישום. אז גם התכשיט הזה שהוא ערך, מספרים דיברו על 46 אלף דולר אפילו במהלך הדיון, גם נושא של איזושהי עבודה עם שכר נאה בצידה לחבר של בנו של ראש הממשלה נתניהו, יאיר, וגם מתת איזשהו נוסף, שעליו היא מדברת הדס, ובמקרים בהם למשל נפגשו בני הזוג, גם עם פאקר, גם עם מילצ'ן, גם עם חברים נוספים שקשורים לבני הזוג נתניהו, וגם למילצ'ן ולפאקר. ככה שלמעשה היא מספרת שוב על איזושהי שיטתיות מאוד מאוד גדולה של רכש של מתנות, בצורה מאוד אדוקה וכבדה לאורך זמן, בצורה מאוד משמעותית ועם כסף רב בצידו. אוקיי, מתן, תודה רבה לך. ונעבור עכשיו אליך, עורך הדין קובי סודרי. עולה תמונה שלפיה ראש הממשלה לשעבר היה בתמונה כל הזמן, כנראה. אז מה המשמעות של זה? צריך לחלק לכמה חלקים את העדות של הדס קליין בעניין הזה. ראשית, כל האירועים שבהם היא מציינת שהיא עצמה שוחחה עם בנימין נתניהו, ואו היא ראתה אותו נוכח באותו אירוע, זאת ראייה שיכולה לשמש כנגדו. בכל שאר המקרים שבהם היא מדברת על כך, למשל, שארנון מילצ'ן סיפר לה שהוא שוחח עם נתניהו, ונתניהו אמר כך ואמר אחרת, או שהיא שוחחה עם שרה נתניהו, ושרה אמרה לה שבנימין נתניהו אמר כך או אחרת, זאת עדות שלא יכולה לשמש ראייה נגדו, מכיוון שזאת נחשבת עדות שמועה, ורק מי ששמע את זה ממנו, במה שנקרא בגוף ראשון, יוכל להעיד כנגדו בעניין הזה. בנוסף לגבי נושא התכשיטים, צריך לזכור, דרך אגב, אירוע שבפני עצמו הוא קצת תמוע, אירוע התכשיטים לא מופיע בכתב האישום. דהיינו, מבחינת הפרקליטות, הוא לא נחשב אחת המתנות שבגינן הם מייחסים לבנימין נתניהו עבירה של מרמה והפרת אמונים, מכיוון שהמידע לגבי זה התגלה להם רק תוך כדי הריאנון של הדס קליין לקראת העדות שלה במשפט, ומסיבות אולי קצת לא ברורות של הפרקליטות, הם החליטו רק להעיד אותה על העניין הזה מבלי לבקש להאשים את בנימין נתניהו בעניין הזה. אז לכן האירוע הזה בפני עצמו אמור רק להוות איזשהו חיזוק למסכת הכוללת, שלפי התביעה הייתה מסכת של מתן טובות הנאה ולא מתן מתנות בין חברים.
אז בעצם אנחנו צריכים לשמוע את מילצ'ן גם. ברור, איזו שאלה. מילצ'ן הוא עד משמעותי מאוד בחלק גדול מאוד כאן מהדברים. ראשית, על מנת לראות אם הוא אומר את אותם דברים שאומרת הדס קליין לגבי אירועים שונים שבהם הוא היה שותף להם, בין בנוכחות ובין במתן הוראה להדס קליין. הוא כמובן עד חשוב מאוד לגבי שאלת טיב היחסים בינו לבין בנימין נתניהו והמניע שבגללו הוא נתן את כל אותם טובין, בין אם זה סיגרים ובין אם זה שמפניות ובין אם זה תכשיטים. כמובן גם לגבי שאלת היקף הידיעה של בנימין נתניהו, ולכן בסיפור הזה של תיק 1000, התיק לא נשען רק על עדותה היחידה של הדס קליין, לפחות לפי התיאור של התביעה, הוא נשען על מסכת של עדים, בצירוף ראיות נוספות, כמו חשבוניות וכיוצא בהן. כן. עכשיו, ברקע שם אומרים שהייתה חוות דעת משפטית של ויינרוט, מוכר לך הסיפור הזה, א', האם זה נראה לך סביר שוויינרוט היה מאשר דברים כאלה בחוות דעת משפטית? וב', וגם אם כן, האם זה בהכרח רישיון לקבל מתנות? אז אני אתחיל דווקא מהשאלה השנייה, כי אני לא מתיימר אפילו להיכנס בנעליו של עורך הדין ויינרוט, במיוחד שהוא כבר לא איתנו. השאלה, או התשובה לשאלה השנייה, מתחילה קודם כל למעשה בתהייה, למה אדם שהוא עובד ציבור, צריך לקבל חוות דעת משפטית מגורם פרטי, ולא מהיועץ המשפטי לממשלה, או מישהו מהנציגים שלו, באופן הטבעי ביותר. אם מתעוררת איזושהי שאלה משפטית, שעובד ציבור מתחבט לגבי מה מותר ומה אסור, הכתובת המשפטית המיידית שלו לעניין הזה, היא היועץ המשפטי לממשלה, בוודאי כאשר מדובר בראש ממשלה. שנית, צריך לזכור, גם חוות דעת פרטית, משפטית, במידה ויש, היא מוגבלת מבחינת היכולת של ההסתמכות לגביה, למרות שהציניקנים יגידו לך שעורכי דין מסוגלים להגיד הכל ולכתוב הכל, אז לפחות מבחינת התוקף שאפשר לתת לדברים האלה, זה שעורך דין פרטי, מכובד ככל שיהיה, נתן חוות דעת כלשהי, לא אומרת שחוות הדעת שלו היא בהכרח חוות דעת מכריעה ומספיקה, ונזכור בעניין הזה, שככל שנטען שעורך דין ויינרוט הוא זה שנתן את חוות הדעת, הוא לא איתנו על מנת להעיד לגבי אותה חוות דעת, אני מבין גם שככל הנראה אין איזשהו מסמך כתוב לגבי העניין הזה, מה שמגביר עוד יותר את הקושי לגבי משקלה של חוות הדעת הזאת, ואני חייב להגיד שאני בספק רב אם אפשר לתת חוות דעת משפטית שמאפשרת או שאומרת שקבלת טובות בהיקף כספי כל כך משמעותי, כמו שהגברת קליין טוענת, היא פעולה שהיא פעולה חוקית. כן. עורך הדין קובי סודרי, אני מודה לך מאוד. תודה רבה. תודה. טוב, יש לנו עדכונים פוליטיים על השולחן, יניר קוזין ונדב אלימלך, אנחנו איתכם. על מה אתה מדבר, יעקב? אין שום דבר, לא קורה כלום כרגע בפוליטיקה. אוקיי, טוב, תודה רבה לכם, להתראות מחר. כן. טוב. בחירות, משהו כזה. כן, מישהו מספר על זה. טוב, אנחנו כמובן עדיין בידי החיבור אתמול של גנץ וסער, אז כבר יכולים לעדכן שהיום בשעה 4:30 תהיה ישיבת סיעה ראשונה, של כחול לבן לתקווה החדשה, עם השם המורכב הזה, שיצטרך מתי שתהיו להצטמצם. כל חברי הסיעות, שתי הסיעות האלה, ייפגשו ביחד, ללא עוזרים וללא יועצים וללא פלאפונים, לפחות ככה מקווים, כדי לנסות ולדבר שם בעיקר על אופן החלוקה. אנחנו יודעים פחות או יותר עד המקום השביעי מי נמצא ברשימה, אבל משם והלאה מעניין לראות מה יעשו, וגם על איזשהו כיוון. מה אומרים חברי הכנסת של הרשימה הזאת ברגע שהם יגיעו? אחת השאלות כמובן, יעקב, שחוזרת על עצמה בכל מערכת בחירות, והפעם היא ככה עולה במעלה, בגבעה, עדיין לא בטון הכי גבוה, זה מה יהיה עם נתניהו, כן או לא? היום נשאל על כך גדעון סער בכנס של כלכליסט, בוא נשמע את הדברים שאומר, הנה. אנחנו חושבים שזה לא לטובת המדינה שנתניהו יחזור לרשות הממשלה, ואנחנו עושים מהלך ומאמץ משותף כדי למנוע את זה, לא כדי לאפשר את זה, כדי למנוע את זה. ואני חושב שזה אפשרי. המבחן יהיה האם לנתניהו, או למה שנקרא גוש נתניהו, יהיו 61 מנדטים.
כן, אז מה שאני שומע פה בדברים האלה, יעקב, זה אני לא שומע מי שרוצה את נתניהו שלא יצביע לי, כמו ששמענו במערכת הבחירות הקודמת, אלא שהמטרה היא שנתניהו לא ישוב, ושיש אפשרות שהמטרה הזאת לא תושג בסופו של דבר. רוצה לומר, גם גנץ וגם גדעון סער משאירים את הדלת הזאת פתוחה. אגב, גם אם יגידו לנו אחרת במהלך מערכת בחירות, אנחנו יודעים שלאמירות אין הרבה ערך במהלך מערכת בחירות, אבל נדמה לי לפחות שהמהלך שלהם רוצה לומר, אנחנו יכולים לשתף פעולה עם כל מפלגות הבית, כולל עם הליכוד. וכאן אני אשלים את יניר, כאן בדיוק יכנס הקמפיין של יש עתיד, שנסו לקעקע את בני גנץ ולהגיד, הוא פעם אחת ילך עם נתניהו, הוא כנראה ילך איתו גם בפעם הזאת, לכן מי שרוצה תצביעו לי, הרי אתמול מה הם אמרו, אנחנו מקימים את המרכז, הבית של המרכז הביטחוני, הבית של המרכז, אבל במשך עשור יאיר לפיד מבסס כאן מפלגת מרכז, ואז בא בני גנץ ורוצה לומר, יאיר לפיד הוא מרכז קיצוני, למעשה בני גנץ רוצה לעשות כאן להפרד ומשול בין לפיד או ביבי, ביבי או לפיד, כן, הוא רוצה לבוא להיות באמצע, להיות מין מרוץ משולש לראשות הממשלה. כן, טוב, בואו נתקדם הלאה, מה עוד קורה בימין, נדב? כן, איתמר בן גביר היום מכנס מסיבת עיתונאים, ולמעשה הוא קורא לבצלאל סמוטריץ', יושב ראש מפלגת הציונות הדתית, לחבור זה אתה, אם תרצה, ברקע החיבור בין גנץ לסער, הוא רואה אותם, איך הם תופסים את המומנט, איך הם מעכשיו מתחילים את קמפיין הבחירות שלהם, הוא אומר, אנחנו לא יכולים להגיע לרגע האחרון את סגירת הרשימות, אחרי שקטשנו זה בזה, אחרי שאנחנו נגיע חבולים למדרגות ועדת הבחירות, אנחנו צריכים להתחיל את הקמפיין שלנו עכשיו, יציבים, לבוא ימין חזק, אומר לו איתמר בן גביר, אחרי שהוא רואה את הסקרים הפנימיים שלו, שהוא עולה ועולה, מבוסה מהם, אומר, אני רוצה ריץ' ראץ'. אומר לבצלאל סמוטריץ', אתה יודע מה? בוא נצא, וזו הפשרה שהוא מציע, מדווה, בוא נצא לוועדה חיצונית שתעשה מחקר, שלמעשה תבחן את כל הסיעות, המפלגות בציונות הדתית, הבית יהודי, הציונות הדתית, נועם ועוצמה יהודית, ולפי ההחלטות שלה, נרכיב את הרשימה. בצלאל סמוטריץ' שלא עונה לאיתמר בן גביר בנושא הזה, ולכן איתמר בן גביר עובר לתקשורת, מנסה להעביר את הלחץ לציבור באמצעותנו. בוא נשמע אותו. להתאחד כדי לנצח את הבחירות. סער וגנץ עושים מה שצריך מבחינתם. הם ממקסמים את הכוח, יוצרים חיבורים ורוצים לנצח את הימין. בעוד שבשמאל ממקסמים את הכוח, בעוד שבשמאל מתאחדים ומתחברים, דווקא אצלנו בימין העניינים מדשדשים. אין לי ספק שאנחנו לא יכולים לחכות. אין לי ספק שכל דקה שאנחנו מחכים, אנחנו מאבדים קולות, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו את זה. כן, לא יכולים להרשות לעצמנו את זה. סלחץ הסמוטריץ' שכרגע לא עושה את שלו, אבל זה ברור לשניים האלה שהם צריכים ללכת ביחד כדי מה שנקרא למקסם את הכוחות, כמו שאמר איתמר בן גביר. איך הם יעשו את זה? על זה הם עדיין לא מסכימים. טוב, מה עוד נשאר לנו? פריימריז? פריימריז בליכוד, כן, אתמול ועדת החוקה של הליכוד קובעת בשלושה באוגוסט, זה התאריך שבו ילכו חברי מרכז הליכוד להצביע ולבחור את הרשימה שלהם, כאשר מדובר בחמישה שריונים ליושב ראש המפלגה לנתניהו, שלושה צריך לומר במקומות הריאליים, 14, 16 ו-27, במקומות האלו ירצה נתניהו לשבץ את האנשים השונים. נתחיל עם גל ליר, שיש עליו קונצנזוס בליכוד, חברי הליכוד מוכנים ומסכימים לשריין אותו. לאחר מכן אנחנו מדברים על מיכאי שיקלי, שאתמול התפטר, הודיע להתפטרותו מהכנסת, והוא יוכל להתמודד במפלגה קיימת. גם הוא, וגם אני מזכיר לך את עידית סילמן אחת, שעזבה את הקואליציה ונשאו אותה על כפיים והבטיחו לה גם שריונים, כמובן לא בפומבי ולא בכתב, כי זה אסור, אבל השלושה האלו, צריך לומר, אנחנו מפרסמים היום שהשגריר לשעבר, רון דרמר, יניר ואני רואים ומפרסמים את הדבר הזה. פגשנו בו במסדרונות הכנסת, כן, יש לומר. נפגש עם יושב ראש, עם ראש האופוזיציה בנימין נתניהו, אם תרצה, במסגרת רצון של נתניהו להביא דמויות, להביא דמויות יותר ממלכתיות של ימין ממלכתי, ימין אולי אפילו רך, ולהציג רשימה אגב, ממלכתית. אגב, הוא לא לבד, ככל הנראה שגם יוסי כהן ביקר באותה לשכה היום של ראש האופוזיציה. לנתניהו, כמו שנדב אומר, יש חמישה שריונים. איזה יוסי כהן? יוסי כהן, לא עורך דין. יוסי כהן, ראש המוסד לשעבר.
כן, כן. גם הוא? כן, גם הוא בעניינים? כך אנחנו מדווחים. אנחנו בעינינו ראינו את רון דרמר, יש גם דיבורים של אנשים שראו גם את יוסי כהן כאן במסדרונות. זה לא סוד, אתה יודע, בכל זאת, אנחנו יודעים שבעבר הוא הביע עניין להצטרף לליכוד, נתניהו גם דיבר עליו כיורשו מתישהו, כך שההזדמנות הזאת מעניינת. השאלה היא כמה נתניהו יכול להכניס אנשים מבחוץ, יש לו גם חובות לכל מיני חברי כנסת שפרשו ממפלגתם, היה נרח שיקלי וסילמן כאן, אז גם עליהם הוא צריך לחשוב כאשר הוא ניגש למהלך הזה. יהיה בהחלט מעניין לראות מי שלושת המקומות שיואשו על ידי השריונים של נתניהו. אוקיי, יניר ונדב, תודה רבה לשניכם. אם יהיו איזה דרמות, אל תהססו לצלצל. עוד על ההתפתחויות הפוליטיות האלה, אנחנו עם ליאור חורב ואיציק סודרי, שלום לשניכם. שלום, שלום. שלום, הנה אתם. ברוך רופא חולים, איציק. אנחנו מצטרפים. אנחנו מצטרפים. האם בעקבות מה שראינו אתמול, כחול לבן תקווה חדשה, האם השתנה המשחק, ליאור? לא, זה רחוק מלהיות מפץ, אפילו לא מפצ'ונציק, זה במקרה הטוב קפצון קטן במסע ארוך. מדובר במהלך שהמרוויחה הגדולה בו היא תקווה חדשה, והמרוויח הוא גדעון סער, שלא יצטרך להביט אל הסקרים הקרובים מעל ומתחת לאחוז החסימה. אין כאן שובר שוויון בהכרח במפה הפוליטית, יש כאן דרמה פנים גושית במובן הזה, שלמעשה גנץ מכריז על ריצה משולשת לראשות הממשלה, למעשה קורא תיגר על מנהיגותו של יאיר לפיד שתחתיו הוא מכהן כשר ביטחון, ובמובן הזה עשויה להתפתח כאן דרמה, לא בהכרח לטובתו של גנץ, אני מניח שנרחיב על זה בהמשך. הערה קצרה רק לידיעה הקודמת, יוסי כהן ראש המוסד לשעבר עדיין בתקופת צינון לא יוכל להתמודד בכנסת הבאה. כן. איציק. כן. ואני חושב שהאיחוד הזה, בין תקווה חדשה לכחול לבן, נועדה בעצם להכשיר את כניסתם לממשלת נתניהו הבאה. אם אנחנו מסתכלים מתמטיקה פשוטה, ואם אנחנו מסתכלים בהיגיון בריא, אגב, לא מתוך איזשהו ביביזם או לא יודע מה, נתניהו הולך להרכיב את הממשלה הבאה. השאיפה שלו זה להגיע ל-61. במידה, 61 בלי תקווה חדשה וגדעון סער. במידה והוא לא יצליח, אז לדעתי המפלגה שעומדת לנגד עיניו כראויה להצטרף, זה תקווה חדשה של... אבל איציק, אנחנו שומעים את זה כבר שנה שלמה, והנה גדעון סער אמר, לא ניהלתי מגעים, לא רוצה, וגנץ נתנו לו להיות ראש ממשלה ל-20 שנה, הוא לא רוצה, אז עכשיו להגיד שהם יבואו לממשלת נתניהו? יעקב, אני אגיד לך משהו לאמינות של גדעון סער לצערי. תוך כדי שהוא מדבר בכל תחנת רדיו וטלוויזיה אפשרית ברעיונות ומכחיש כל קשר או כל אפשרות או מסע ומתן בין תקווה לכחול לבן, באותם רגעים נשלחים טיוטות בין משרדי ערוכי דין השונים כדי לקיים את השותפות הזאת. אז זה בנוגע לאמינות של גדעון סער, אז קח את הכל בערבון מוגבל. עכשיו אני אגיד לך לזכותו של גדעון סער ולזכותו של בני גנץ, האם ידעו איך להכשיר את כניסתם לממשלת נתניהו? הרי אם יבואו ויגידו אנחנו, הרי הליכוד הרי מצעיר, הרי, אגב הצהרות שאני לא כל כך מאמין להם, בכל מה שקשור לרפורמות במערכת המשפט וכל מיני דברים שהם יעשו כאלה ואחרים בעקבות השנה האחרונה, הוא יגיד אני מצטרף כשר משפטים, בני גנץ יצטרף כשר ביטחון, אולי יבקש גם לדרוש רוטציה, כדי למנוע את אותם רפורמות, כדי למנוע את זה לשמור כביכול על מערכת המשפט ועל שלטון החוק, ועל הדמוקרטיה הישראלית. זה יכשיר אותו, יכשיר את הלבבות של הציבור שלו, להגיד לו, שמה, אם בשביל זה אתה נכנס לנתניהו כדי למנוע את הגזרות האלה, אז הם יסכימו לכך. אממה, וזה משפט סיום בפרשנות שלי בעניין הזה, אם זה יבוא על חשבון סמוטריץ' ובן גביר, אני חושב שזה לא יסולח לנתניהו בחיים. אנשים שהלכו איתו כברה דרך ארוכה בנאמנות מוחלטת, והוא יזרוק אותם... כן, אבל הם שמו לו בסוף, הם שמו לו מקל בגלגל של רעם, אתה יודע, הם מנעו ממנו ממשלה, סמוטריץ' מנע מנתניהו ממשלה, אתה יודע, זה לא דבר של מה בכך בכל זאת. נקפיץ אליך ליאור, מה, אתה גם לא מאמין לגנץ ולסער שלא ילכו עם נתניהו? קודם כל אני בעד לחשוד בכולם כל הזמן מכל המפלגות, אבל מה שעשה כרגע סודרי, זה נכון. זה בעצם חלום הבלהות של גנץ וסער, כי בעצם ברגע שסודרי מסמן
את תקווה חדשה וכחול לבן, כתנא דמסייע לממשלת נתניהו, באותו רגע מתחילים לנוע המנדטים מכחול לבן לכיוון יש עתיד. ולכן מה שאתה רואה כרגע זה ניסיון לשכנע אותנו שבעצם סער וגנץ ישנו את הפרדיגמה. קוראים פה שני תהליכים שהציבור צריך להיות מוטרד מהם. אחד, ההסדר של ראש ממשלה חליפי, שחשבנו שזה קוניונקטורה רגעית, הופכת להיות מטבע חוקתי בשיטת המשטר שלנו, דבר מאוד בעייתי. גנץ מנסה היום לחצות את הרף הדו-ספרתי כדי לקבל לגיטימציה להיות חליפי, לאחר שראינו שבנט עם 6-7 מנדטים לא צבר את הלגיטימציה הזו. ואם אכן, מה שיצויר, שאכן יש כאן כוונה להכשיר שותפות עם נתניהו, אני מניח שלאחר הסקרים של השבוע נראית צניחה דרמטית בכמות המנדטים, וסודרי במובן הזה כמובן לא משרת, לא את כחול לבן ולא את תקווה חדשה. טוב, היינו יכולים להמשיך? כן, תן לך משפט סיום, סודרי, משפט סיום. לא, אני חייב לומר שליאור מאוד עדיף כלפיי היום, והוא מאוד מחמיא לי, דברים שאני מהם גדולים עליי, שאני משנה, אני אמרתי את הפרשנות הצנועה שלי בסך הכל. התגעגענו אליך, איציק. גם אני. יפה, אנחנו נסתפק בזאת הפעם, ונשמח לדבר בהמשך, כי יהיה תמיד על מה. תודה רבה לשניכם, איציק סודרי וליאור חורב, תודה רבה. עכשיו לשעוריית המזוודות בנתב"ג, אין מילה אחרת, באמת. אתמול ראינו בערוץ 12 איך בוזזים מזוודות ומשליחים אותן לפח כמה ימים אחרי שהם נחתו בארץ, בלי אפילו שמישהו מנסה לאתר את הבעלים. אז אנשים מנסים להתארגן באופן עצמאי, ותראו ותקשיבו. שלום לך, עודד קרמר. אהלן, מה העניינים? אתה באת עם רעיון? ספר לנו. האמת שאני ואשתי, בואו נתחיל מהעובדה שאיבדנו מזוודה. זאת אומרת, לא אנחנו, הבן שלנו חזר מהתונה לפני 10 ימים, בלי התיק שלו, והאמת שאתה מגלה מאוד מהר שאין עם מי לדבר. זאת לא תופעה ישראלית, זאת תופעה עולמית, יש בעיה בכל העולם של מזוודות, מזוודות לא מגיעות בכמויות אדירות, והחברות תעופה והחברות שמנסות לטפל בעניינים האלה בזדות התעופה, פשוט לא מתמודדות, ואין עם מי לדבר. אתה מתקשר, לא שלא עונים לך, או שאומרים לך שהם לא יודעים, ובסוף כולם אומרים לך, אתה רוצה, תבוא תחפש. יש פה מלא מזוודות, תבוא תחפש. אנחנו גרים די קרוב לשדה התעופה, אמרנו ביום חמישי, יאללה, נקפוץ, נראה מה קורה שם. קיבלנו את האישורים, נכנסנו לאולם קבלת פנים, ואתה מגלה אלפי מזוודות בכל הטרמינל, באזורים מיוחדים וסתם ליד המסועים, ואין אף אחד, אין מושג מה קורה איתם. אז עשינו מה שאבא שלו שלנו היה עושה כנראה, והתחלנו לצלם מזוודות, והתחלנו להעלות אותם שלחנו בוואטסאפ לחברים, עליתי קצת בטוויטר, ואז קרן פתחה קבוצת וואטסאפ, והתחלנו לרכז את כל התמונות האלה, ואנשים אשכרה מוצאים את המזוודות שלהם בתמונות. כאילו, הם רואים, כל מי שמגיע לבן גוריון לחפש, מעלה תמונות לקבוצה, ולדעתי יש כבר איזה 20 מזוודות שנמצאו בקבוצה ב-48 שעות האחרונות. אז פשוט מעלים שם, ואנשים מוצאים את המזוודה, ואז איך הם יודעים למצוא אותה בתוך הבלגן, אגב? אז אנחנו משתדלים, יש איזה קטע, כאילו, אתה אומר, קודם כל, כן, אין שום דרך מסודרת למצוא מזוודות. אתה יכול לראות בתמונות, הן פשוט זרוקות. מה שאנחנו משתדלים לעשות, ביקשנו מאנשים לצלם את המיקום שבו הם נמצאים, כי זה בדרך כלל ליד מסוע 5, ליד מסוע 6, תלוי איפה המזוודה נמצאת, ואז פשוט לעשות עם הווידאו כמו שממש ללכת, כדי שאנשים יוכלו לראות כמה שיותר מזוודות. חוץ מאיתנו, מסתבר שיש כמה אנשים שפשוט עוברים מזוודה, ואם יש עליה תג שם, הם מתקשרים למספר טלפון שיש על המזוודה, ומודיעים לבן אדם איפה המזוודה שלו נמצאת. בהתנדבות לגמרי. למה לא עושים את זה אנשים שזה התפקיד שלהם? אני לא יודע, יש לי הערכה, אבל אני חושב שזה פשוט נופל בין הכיסאות. אין בן אדם אחד שאחראי על כל המזוודות בבן גוריון, אוקיי? זאת לא אחריות של הרשות. וכל חברת תעופה, יש לה חברת הנדלינג, ככה הם קוראים לזה, שמטפלת עבורה במזוודות. זאת אומרת שיש 3 או 4 חברות שזה מה שהן עושות בבן גוריון, אין חברה אחת, ומאוד, עכשיו, המזוודות, אף אחד לא יודע לאיזה חברת הנדלינג שייכות. ולכן נדמה לי שיש פה נפילה בין הכיסאות, וזאת הסיבה שזה לא נעשה בצורה מאורגנת, למרות שאני שומע שבימים האחרונים יש איזו התארגנות, אבל זה לא קורה בינתיים. הסיפור של המזוודות הגרוסות הוא הרבה יותר גרוע בעיניי, כי שמה, זה, וזה הסיפור, כנראה שבאיזשהו שלב האומס בתוך הטרמינל הפריע למישהו, ופשוט הוציאו חלק מהמזוודות החוצה ודחפו אותם באיזה מקום, של אף אחד לעולם לא יצליח למצוא אותם, וזה ממש מבאס, כי הם לא נותנים אפילו את האופציה. אם היו לוקחים את כל המזוודות האלה, והיו שמים אותם בתוך חלל אחד גדול, מחולקות על פי חברות תעופה, על פי צבעים, עם טנק, בלי טנק, לפחות יכולת לחפש את המזוודה שלך. כרגע זה ממש גוס צ'ייס, אבל קורים דברים מוזרים לגמרי. כי ביום חמישי אני צילמתי תמונה והעליתי לפייסבוק,
וביום שבת בערב קיבלנו הודעה בפייסבוק מאישה אמריקאית שגרה בפלורידה, שסיפרה לנו שהבן שלה, שלומד במדינת וושינגטון, נסע לטיול של בית ספר לספרד ולאיטליה, והנה בתמונה שלי זיהתה את המזוודה שלו, למרות שהוא מעולם לא היה בארץ. קורים דברים. מה אתה אומר? זה מדהים. כן. זה פשוט ניסו... בלגן עולמי. עודד, ממש, ממש. הרבה בהצלחה עם זה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, להתראות. כן, איזה סיפור. אז בואו ננסה לברר מה קורה עם זה. עורך הדין אשר רוטבאום עכשיו איתנו, שלום לך. שלום לך. אנשים מאבדים מטען ככה על ימין ועל שמאל. מה הם יכולים לעשות? אמר לנו כאן עודד שזה נופל שם בין הכיסאות, אחרי מי רוטפים בכלל? אז קודם כל, ענף התעופה באמת נמצא עכשיו במצב מורכב מאוד, מפני שהעלייה היא קפיצה לא מ-0 ל-100, מ-0 ל-400. אנחנו רואים את זה גם בביטולי טיסות, גם בעיכובי טיסות, גם בנושא של כבודה. יש מחסור אדיר בעובדים, ולכן יש בלגן מאוד מאוד גדול. אבל בואו נדבר באמת... אז יש פרנסה לעורכי דין? יותר מדי. אז בוא נסביר באמת בכמה משפטים מה יכולים הנוסעים לעשות במצב כזה. זאת אומרת, מה הדין מקנה לאותו נוסע שהמזוודה שלו נאבדה, שהטיסה שלו בוטלה, שהטיסה שלו התעכבה, מה הם יכולים לעשות במצב כזה מול חברות תעופה ישראליות, וכמובן גם מול חברות תעופה זרות שממריאות ונוחתות בישראל. אז קודם כל, הדין שמסדיר את הזכויות של הנוסעים נקרא חוק התובלה האווירית, שהוא קולט לתוכו את אמנת מונטריאול. אמנם זה מושגים קצת, מי שלא מצוי בעולם המשפט, אולי קצת מורכבים, אבל בגדול, מה שזה מקנה להם, מקנה להם פיצוי שניתן לזכות בו בכל הקשור לנושא של מזוודות, רק אם הנוסע מדווח לחברת תעופה שהמזוודה שלו לא הגיעה, והוא עושה תוך 21 יום מהרגע שנודע לו שהמזוודה שלו לא הגיעה. כלומר, אם הנוסע איחר בהודעת המחאה, ככה קוראים לזה מבחינה מקצועית, אם הוא לא מחה בזמן, אז גם אם הוא יגיש תביעה בעתיד, התביעה הזאת יכולה להידחות. זאת אומרת, גם אם נגרם לו נזק בכך שהכבודה שלו לא הגיעה, עדיין צריך להכיר את כל ההיבטים המשפטיים כדי בסופו של יום לזכות בפיצוי. זה נגיד למשל בנושא של הכבודה. בנושא של ביטולי טיסות, שבאמת אנחנו חווים את זה בגל אדיר, עשרות אם לא מאות טיסות מתבטלות ביום, ובאמת נושאים שכבר נמצאים בשדה התעופה מקבלים הודעת ביטול, זה משהו שבכלל אי אפשר להבין את הנזק האדיר לנושאים, מפני שאנשים פה מתארגנים, לוקחים חופשות וכו' וכו'. ומה שקורה זה שחברות תעופה באות ואומרות לנוסעים, כדי שירדו מהם בשדה תעופה, אל תדאגו, אתם תהיו זכאים לפיצוי. וכאשר אותם נוסעים פונים לשירות הלקוחות, אז השירות לקוחות די מנפנף אותם ואומר להם, תשמעו, זה לא כל כך באשמתנו וכו' וכו'. אז פה צריך לזכור שיש חוק שנקרא חוק שירותי תעופה, שגם זכה לכינוי חוק טיבי, שמקנה לנוסעים פיצוי ללא הוכחת נזק. כלומר, עצם זה שהיה ביטול של הטיסה, מקנה באופן תיאורטי פיצוי ללא הוכחת נזק, שהוא פונקציה של מרחק בין נקודת המוצא לנקודת היעד, וככל שהמרחק בין שתי הנקודות האלה גדול, כך הפיצוי הוא בהתאם. הפיצוי נע בין 1,000 שקלים ל-3,000 שקל לנוסע, כמובן בהתאם למרחק. וגם שם צריך לזכור שתקופת ההתיישנות היא עד 4 שנים, זאת אומרת שקרה לך אירוע כזה, אל תירדם בשמירה, תדרוש את מה שמגיע אל לך, תחכו. ויכול שתקבל. כן. 21 יום למזוודה, 4 שנים לביטול טיסה. תודה רבה לך, עורך הדין רוטבאום. בהצלחה. בבקשה. ביי, להתראות. להתראות. חברת המוניות האמריקנית אובר ניהלה מסע לובינג אגרסיבי מאוד ברחבי העולם, מסתבר, במטרה להכניס את השירות השיתופי הזה שלה למדינות נוספות. בכמה מקרים אפילו היא עודדה התנגשויות עם נהגי מוניות מקומיים, ועל המסמכים הפנימיים שפורסמו, איתנו עכשיו כתב הארץ אורי בלאו. שלום לך אורי. שלום יעקב, רק בוא נתקן, כתב של ארגון שומרים. שמפרסם את הדברים האלה? כן. פרסמת את זה בארץ? זה באמת פורסם בארץ וגם במקומות אחרים, זה פורסם ברוב כלי התקשורת, כן. כן. מה אנחנו יודעים על אובר בעקבות החשיפה הזאת, ומאיפה אנחנו יודעים בדיוק? החשיפה הזו היא בעצם ממש קופסה שחורה, אנחנו נכנסים בתוך הקופסה השחורה של אובר, לעולם של הלוביזם שהפעילה חברת הענק הזו. מדובר על הדלפה של 120, כמעט 125 אלף תכתובות אימייל והאס-אמסים,
בין השנים 2013 עד 2017. הייתי אומר שאחד הכוכבים המרכזיים של ההדלפה זה הלוביסט הראשי של אובר באירופה, בחור בשם מרק מגן, ואתה רואה אותו פועל גם באירופה, גם במזרח התיכון, הוא היה מאוד מאוד מעורב בישראל, ובאמת, איך הם נכנסים למסדרונות שלטון בעשרות מדינות? אנחנו מדברים על פגישות שנערכו עם שבעה ראשי ממשלות ונשיאים, כולל ראש הממשלה דאז נתניהו, עם עשרות שרים ברחבי העולם, חבר'ה מהאיחוד האירופאי. אובר הייתה צריכה אובר התמודדה עם בעיות רגולציה, כמובן בישראל, אבל גם במקומות אחרים בעולם. הם היו צריכים לשנות את החוקים בהרבה מקומות כדי לפעול. כן, והתמודדה עם התנגדות מאוד מאוד חזקה, כמובן של נהגי המוניות המסורתיים, שלא רצו שהדבר הזה ייכנס למקומות בהרבה מדינות. אז אתה אומר, בסדר, לובינג, עשו לובינג לראשי ממשלה, וזה ניחא. אבל מסתבר שהיו גם טקטיקות הרבה יותר אגרסיביות, כמו למשל לאמת את הנהגים כדי לייצר שם העניין. כן, זאת אומרת, גם ללובינג יש, אנחנו, יש חוקים ללובינג, או אמורים להיות, והדברים הללו אמורים להיות גלויים. פה אתה רואה שהלובינג נעשה בצורה שלא בהכרח הייתה חשופה או גלויה בפני הציבור. ושוב, אני חושב שההקשר הישראלי הוא בכל זאת, הוא יוצא דופן גם ביחס... כן, תכף נגיע גם להקשר הישראלי, אבל מה שמשך שם את תשומת הלב זה שהם ממש שלחו נהגים של אובר למקומות אימות עם נהגים מקומיים, וזה אפילו, יש שם חשש לעבירות על החוק. זה נכון, היה דיונים פנימיים לא מעטים על איך אובר מנצלת את ההפגנות שהיו לעתים אלימות של נהגי מוניות, בין השאר למשל בצרפת, כדי לעורר אהדה ציבורית דווקא לאובר. וכן, זה אחד הדברים שתפסו, כמו גם ההתערבות של מי שהיום הוא נשיא צרפת, עמנואל מקרון, לטובת אובר, אז הוא היה שר הכלכלה. עכשיו הם הגיעו גם לראש הממשלה דאז נתניהו, רצו להיכנס, הוא אגב עד כמה שאני זוכר די התלהב ודיבר על זה ורצה להכניס תחרות לשוק המוניות, איך הם הגיעו לנתניהו? תהיה צריך לזכור גם, אנחנו מדברים באמת על דברים שהתרחשו ב-2016 בהקשר של נתניהו, ובאמת אובר הייתה אז דבר חם וחדש יחסית ומצליח בעולם, ואתה יודע, אתה לוקח מונית בישראל, זה די יקר, אתה לוקח מונית במקום אחר, לוקח אובר במקום אחר, באמת באותם ימים זה היה זול. והם אמרו, בוא, זה יוריד את יוקר המכרה, את יוקר המחיה, וזה משהו שנתניהו מן הסתם רצה לקדם, הם הצליחו להגיע לפגישה איתו בפורום הבינלאומי בדבוס. העניין הוא שמה שקרה אחר כך הוא באמת יוצא דופן. מרק מגן, שהזכרתי קודם, הלוביסט הראשי שלהם, יוצר קשר אישי, בלתי אמצעי, עם אלי גרונר, מלכן משרד ראש הממשלה דאז. הם מתכתבים דרך שרתים פרטיים, דרך אלי גרונר בכתובת המייל שלו בג'ימייל, ממש מבקש לעשות את זה ככה. מדריך את אובר, מדריך חברה עסקית עם אינטרסים מאוד מאוד ברורים, איך לפעול תקשורתית בישראל, עם איזה עיתונאים לדבר, עם איזה לא, מבקש מהם כמובן שראש הממשלה יצא טוב. והרקע לזה, אולי צריך להזכיר שהרקע לזה היה התנגדות חריפה מאוד של שר האוצר דאז, שאותו ראינו קץ, שהתנגד חריפות לכניסת אובר לארץ. נכון, והדברים הם באמת, לא צריך להציג אותם כשחור ולבן. אני חושב שמה שההדלפה הזו גם הראה לנו, הוא שוב פעם שההתנהלות של קץ לא הייתה עניינית. ואני חייב לומר, קראתי כל כך הרבה, גם על אובר וגם באמת את כל ההתכתבויות הפנימיות שלהם. ואתה אומר לעצמך, איך החברה הייתה יכולה בכלל להתנהל אחרת? מצד אחד זה באמת מאוד בעייתי. מצד שני, יש לך שר שפועל על פניו ממניעים לא ענייניים. ראש הממשלה, הבוס שלו, אומר את זה, אבל הוא לא יוצא ואומר את זה פומבית. הוא אומר את זה בפגישה עם מנכ״ל אובר, ואז המנכ״ל של ראש הממשלה מנחה את אובר, אז הכל נעשה במחשכים, שום דבר לא נראה יותר מדי ענייני, ואני חושב שפה החשיבות של להרים את המסך מעל הדבר הזה. כן, שורה תחתונה, אובר לא בישראל, וספק אם תהיה. אורי בלאו, אנחנו נודה לך בשלב הזה, תודה רבה. תודה רבה. בואו נדבר קצת על חדשות טכנולוגיה, לובו ויזנר איתנו, שלום לך לובו.
רואים אך לא שומעים, בוא... אני לא במיוט, אני נשבע לך, אני לא במיוט. בסדר, לפעמים זה גם לא אתה. עכשיו, בוא נדבר על כמה התפתחויות. קודם כל, אפל מתגוננת סוף סוף נגד NSO, מה היא עושה? אפל הודיעה שהיא מוסיפה פיצ'ר חדש ב-iOS 16, בגרסה הקרובה בעצם של מערכת ההפעלה, שתאפשר למי שחפץ בכך, לתת בעצם שכבת הגנה מאוד מאוד חזקה, שנודע לי לכם באמת בניסיון פיגוע או השתלטות סייבר מאוד מאוד נקודתי. זאת אומרת, לא מדובר אתה יודע, איזה שהם ניסיונות כאלה שכולנו מקבלים, אס-אמסים שנשלחים למיליונים, אלא באמת מי שמנסים לחדור לו ספציפית למכשיר, פוליטיקאים, אנשי עסקים, כל הדברים האלה, בעצם הקהל של NSO, בלי להגיד הקהל של NSO. והפיצ'ר הזה אמור להיות באמת מאוד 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 חזק, זה נקרא לוקדאון, עוצר, השם שלו אומר הכל, וכמובן, א' צריך לבדוק את זה אם, זה, אם באמת זה יעבוד או לא, אבל מעבר לזה כבר מההתחלה אפל מודיעה ואומרת, תקשיבו, סוג הגנה כזה יפגע לכם בחוויה של השימוש. זאת אומרת, כדי באמת להגיע לרמת הגנה כזאת, אנחנו צריכים לוותר על חלק מהחוויות ומהפיצ'רים שיש בה, בטלפון, כדי לחסום בעצם את העניין הזה. אתה יודע, אני נמצא בתחום הבטחת המידע עוד לפני שקראו לזה סייבר, לפני 30 שנה, אני מזכיר את הגיל שלי עכשיו, יותר מ-30 שנה אפילו, ופעם היה לי איזשהו מרצה בתחום שאמר, תשמעו, הדרך הכי טובה, כמו בסקס, סליחה, שעה קצת מוקדמת, אבל אותו דבר, לסגור, זה פשוט... לסגור, לזרוק את הטלפון. כן. התנזרות, בדיוק, זאת הדרך היחידה באמת להגן על עצמו. בדיוק. טוב, בוא נתקדם ונפתור את בעיות התנועה. איך אתה פותר אותן? אני אישית, שוב, התנזרות, נשאר בבית. בדיוק. אבל, לא, אנחנו באמת ראינו רכב מעופף באיטליה, עשה את טיסת הבכורה שלו, רכב שנקרא ג'טסון 1, של חברת ג'טסון, לא זה לא זה, או, זה זה? לא, לא, זה זה, כן. זה זה, רכב שמופעל על ידי מנועים חשמליים, אנחנו רואים אותו כרגע בתעופה, הטווח שלו לא גדול, הוא מגיע למהירות של קצת מעל 100 קמ"ש, נועד בעצם, אתה יודע, מהבית לעבודה, זה לא רכב לטיולים, זה לא רכב לטוס איתו לחול, בגלל זה הוא נקרא מכונית מעופפת ולא מטוס או מסוק, אלא באמת משהו... יש מלא כאלה עכשיו, יש המונים של כאלה. או, אז זה לא, קודם כל זה לא דבר חדש. אני לפני 20 שנה בערך עשיתי כתבה לטלוויזיה בישראל על רכב מעופף ישראלי שפותח כאן, דוקטור רפי יואלי פיתח את זה, החברה עדיין קיימת, אורבן אירונוטיקס, זה שלט ביבנה, רכב מעופף מדהים, שוב, לפני למעלה מ-20 שנה, אני כבר טסתי בו ממש, זה היה קצת מפחיד, כי הוא היה מבוסס חלונות בזמנו, וזו הייתה תקופה שחלונות היה כל הזמן מסך כחול, ומפחיד אבל... שמע, אני אגיד לך, זה נראה נחמד, לא בו, זה מאוד נחמד, אבל כשזה יתחיל להיות משהו המוני עם אי פעם, אז איך יטוסו ולא יתנגשו, איפה ינחתו, ציפורים שלמים. הבעיה לא טכנולוגית, הבעיה היא קודם כל רגולטורית, כמובן צריך לפקח, זה לא כמו בכביש, כשרכבים עפים לאוויר, אז רשות התעופה בעצם צריכה לפקח, כי מטוס כזה קטן וחמוד יכול להפיל ג'מבו אם הוא נכנס בו. אז צריך כמובן מערכת פיקוח הזה, וגם שנשאלת השאלה, האם צריך רישיון טייס בשביל להטיס אותו או לא. החברה הזאת האיטלקית טוענת שבשעה הדרכה הם יכולים, כל בן אדם שיפעיל את הכלי הזה. השאלה אם זה יהיה חוקי. ואם צריך רישיון טייס, אז זה כמובן פחות... הרבה שאלות. נשאיר אותן פתוחות, יש לנו עוד דקה. יש לנו עוד דקה לדבר על בוקר אחד שעיריית תל אביב גילתה שרובוטים רוסיים מסתובבים לה ברחובות. לגמרי, זה נשמע כמו התחלה של סרט מתח רובוטים רוסיים בתל אביב. כן, חברת המשלוחים יאנגו דלי, יש להם, זו אותה חברה שיש להם גם שירות מוניות ומשלוחים רגיל, אז יאנגו דלי התחילה להפעיל בעצם רובוטים שנעים על מדרכות תל אביב, נראה כמו מזוודה כזאת עם גלגלים, כרגע, דרך אגב, סיפרו לנו שבעצם הם לא ממש אוטונומיים, יש מפעיל שהולך מאחוריהם, זה בעצם כמו המכוניות עם השלט של הילדים כרגע, אבל זה אמור להיות אוטונומי לגמרי ומהיר. אנשים הולכי רגל פחות אוהבים את העניין הזה. הסתבר גם שלמרות הצהרות החברה, עיריית תל אביב בכלל לא נתנה להם אישור לעשות את זה, השאלה אם הם צריכים לתת אישור,
בכל אופן, כרגע עצרו את הניסוי הזה ברחובות תל אביב, למרות שאנחנו קיבלנו דיווחים שהבוקר עדיין... כדאי מאוד שהם צריכים לתת אישור, כי בעוד רגע אי אפשר יהיה לדרוך בשום מדרכה בתל אביב עם הרובוטים האלה, זה ברור לך. השאלה היא מה עדיף. עדיף שנתקל ברובוט כזה על המדרכה, או בשליח על אופניים חשמליים בכביש. בכל מקרה אנחנו בצרות. שאלה מצוינת. לובה ויזנר, תודה רבה לך. תודה יעקב, ביי. תודה. ועכשיו, שלום לגיל קופת, שם השקיף מהצד, שלום לך. יעקב, מה שלומך? ראית איזה השפעה יש לנו? רק שבוע שעבר דיברנו על זה שכל החלוקה הזו בין ימין ושמאל זה ממש מיושן, שעריות של המאה ה-20, והנה כבר הפנימו ויש איחוד בין גנץ וסער, והם קוראים לעצמם, יעקב, מרכז ממלכתי, בניגוד למרכז ימני או מרכז קיצוני. שאלתי, למה צריך כמה מפלגות מרכז? מאותה סיבה, יעקב, שבסופר יש לנו כמה סוגים של קוטג', אבל אחד עם ציור של פרה אדומה ואחד עם ציור של פרה שחורה. איזה קוטג' אתה מעדיף, אגב, יעקב? אני בכלל לא אוהב קוטג', לא אוכל קוטג'. אז אתה ממלכתי בקטע של הקוטג'. שימו לב, אני כבר שבוע ממלכתי, וזה ממש עושה לי טוב. אפילו ירדתי במשקל קצת, אני סוחב פחות כעסים, אני מרגיש הקלה. פחות מרגיזים אותי מהימין, אני פחות מתעצבן מהשמאל. זה ממש בריאות הנפש. ובגלל שאני כזה סובלני ורגוע, הצלחתי לקבל עוד פעם השראה מביבי. כן, כן. כי נורא התרגשתי לדעת שביבי שלח תנחומים ליאיר ולי לפיד, כי מת להם קרוב משפחה, ביאיר ענה לו תודה רבה. ראית את זה, יעקב? כן, ראיתי. כן. חשבתי לעצמי, איזה יופי, איזה שיח מכבד. אמנם צריך למות פה מישהו עד שיגידו לך משהו נחמד, אבל עדיין זו התקדמות. הלוואי על כולנו שיח כזה, שבו כל צד יכול להקשיב וללמוד מהצד השני. אני למשל למדתי מביבי משהו חדש. למדתי איך להילחם ביוקר המחיה. פשוט לא לשלם על כלום. אני רוצה להודות לביבי שהוא נותן לכולנו דוגמה אישית, ואני מקווה שכשביבי יהיה ראש ממשלה, בעזרת השם כמובן, הוא ידאג לכל התושבים, והוא יצמיד לכל אזרח מיליונר אישי שישלם לו על הכל. אם זה יקרה, גם אני אצביע ביבי. מה דעתך על זה, יעקב? דעתי שאתה נעשה ממלכתי מרגע לרגע, אין מה לומר. זה עושה לי טוב. והנה, תראה, אחרי שפרגנו לביבי ולליכוד, אני רוצה לפרגן גם למרץ. מרץ, המפלגה הכי ישרה בכנסת, המפלגה היחידה שאין בה שחיתות, ועדיין זו מפלגה רקובה. איך זה יכול להיות? השחיתות שם היא לא שחיתות חומרנית, אלא היא שחיתות רוחנית, אידיאולוגית. שימו לב שהאידיאולוגיה של מרץ לא משתנה עם הזמן. הליכוד למשל משתנה, התחיל ימין ליברלי, נהיה חרדלי, בן גבירי, אוטוטו הוא מלוכני. מרץ לעומת זאת לא משתנים, הם לא עדכנו גרסה מאז שנות ה-70, ולכן הם כמו מים עומדים ביצה מסריחה, אני רוצה לי, שצריך לייבש ולהעלים. לא מזמן שמעתי התבטאות מאנשי מרץ שאומרים שאסור בשום אופן לתת שהסכסוך הישראלי-פלסטיני יהפוך לסכסוך דתי. הלו? אתם פה במזרח התיכון כבר יותר מ-100 שנה שהסכסוך הזה דתי, אולי 2,000 שנה. זה שאתם חילונים נאורים לגמרי לא אומר שהפלסטינים גם כאלה. גילוי נאות, אני הייתי פעיל במרץ כי אני בעד זכויות אדם, והייתי מעריץ של שולה אלוני, אבל אז נדמתי לגלות, יעקב, שבמרץ של היום, כשהם אומרים זכויות אדם, הם מתכוונים רק לזכויות להט"בים וערבים. אין זכויות אדם, נגיד, למתנחלים או לחרדים, אנשים שאני מחבב באופן אישי. אז מרץ, אם אתם רוצים לעשות טובה לעם ישראל, אל תרוצו לכנסת. אתם מיותרים. לא צריך כל כך הרבה קוטג' במקרר. זה סתם עומד ומתקלקל. תודה רבה. גיל ממלכתי קופאץ', נגיד. תודה, גיל. זה אני. להתראות. ומה מזג האוויר? אז ככה, היום מעונן חלקית, כמו שאתם בוודאי יודעים. מחר יהיה קצת יותר חם, ביום רביעי. יום רביעי אולי תישארו בבית בכלל, כי מה שהולך לקרות עם כל האזהרות על הפקקים והבלגן בחוץ,
אז תישארו במזגן, יהיו עומסי חום רגילים בחוץ והרבה פקקים, חמישי ירידה קלה בטמפרטורות מבטיחים לנו, ועד כאן החדשות האלה. אנחנו כמובן כאן בערוץ הכנסת איתכם גם מחר ב-3 וגם בהמשך השבוע עם הביקור של נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן כאן בישראל. שיהיה לכם בינתיים יום טוב, להתראות.